אלדד, אני רק מראה לך בזריזות איך מנהלים את התוסף תגיות מטה. שים לב שיש לך פה למטה כזה מטה טאגליין מנג'ר, ואתה פשוט יכול לבחור, נגיד זה תגית דיסקריפשן, ופה אתה שם את הדיסקריפשן, ופה אתה יכול, פה עדיף שלא תיגע את האמת, נראה לי זה לא רלוונטי, אלא אם אתה יודע מה אתה עושה פה, כי אני לא בטוח שאני מבין. ואז אתה רוצה להוסיף עוד אחד, אז אתה מוסיף עוד תגיד מטה, ואתה אומר לו הפעם זה keywords נגיד, ונותן את הקיוורדס וכן הלאה. ככה נורא פשוט. אתה יכול לנהל רק את התגיות מטה בלי שכל מיני תוספי SEO יבלגנו לך את ה...